רק 5 ימים אחרי שהודיע ראש הממשלה על מינויו, הודיע היום חבר הכנסת דוד ביטן, בעקבות ההשעיה במינוי השרים, החלטתי לוותר על המינוי לשר החקלאות. חבל שמינוי שהיה צריך להתבצע לפני 2 נדחה כל הזמן באמתלות שונות, עד שהגענו לנקודה שמעקרת אותו מתוכן. ההחלטה למנות את ביטן לשר עוררה התנגדות לכתחילה בשל ההמלצה להעמידו לדין בגין שוחד. אתמול מתח בגץ ביקורת חריפה על מינוי שרים חדשים בכלל בתקופת ממשלת המעבר, שתגרום כנראה לדחיית המינויים של כל השרים החדשים שהיו אמורים להגיע ביום ראשון לאישור בממשלה. צד אחד מונעים מראש הממשלה להחזיק בתיקים אלו, ומצד שני מבקרים אותו כשהוא ממנה שרים למשרדים שצריכים לתת מענה לשירות הציבורי. מקורבים לנתניהו אומרים שבכוונתו להוסיף את תיק החקלאות לאחד משרי הליכוד המכהנים. נוכח הביקורת של בגץ, לא ברור גם מה יהיה גורל המינויים של סגן השר יצחק כהן משס לשר השיכון, של השרה יפעת שאשא ביטון לשרת הרווחה, של סגנית השר ציפי חוטובלי לשרת התפוצות. הליכוד ינסו למצוא מוצא משפטי ולמנותם בכל זאת. בינתיים, תוך שנמשכים המגעים לאיחוד בימין, ראיון שנתן הרב רפי פרץ בידיעות מעורר שערה. בכותרת נשאל פרץ מה אם אחד מילדיו היה מגלה נטייה מינית שונה, והשיב, ברוך השם, הילדים שלי גדלו בצורה טבעית ובריאה. אני בימים האחרונים עושה אין סוף שיחות עם בנט ועם שאר ראשי המפלגות בגוש. נתניהו כבר הביע את תקוותו שסיעות הימין ירוצו יחד ודן בכך עם ראשי הסיעות. הם ישוחחו על כך פרץ וסמוטריץ' שנפגשו אחרי נתק ממושך, אבל בימין החדש מסתייגים מאוד מריצה משותפת עם עוצמה יהודית, מחשש להבריח קולות ליברליים. עד הגשת הרשימות באמצע השבוע הבא, נדע עד כמה נחרצת הייתה התנגדותם.